תיקונים חדשים. בסתא דשמיא הגענו לתיקון תשיעי, עמוד צדיק זין. ולכל עד החזקה, ולכל המוח הגדול. האמת זה קצת יוצא דופן. התיקון הקטן בכמות הזה, שמדבר על יראה ואהבה. הרי ולכל עד החזקה, ולכל המוח הגדול, זה קשור לגאולה, או לטרן משיחין, או למשה. רוב התיקונים הם סוגים של תיקונים בגאולה, אבל על ידי מי? על ידי ישראל, טרן משיחין ומשה רבנו. אבל כאן אנחנו רואים עניין של העבודה, מה קשור לגאולה. ולכל עד החזקה אהבה. הנה, אנחנו מדברים על הגבורה. חזקה, בדרך כלל זה יד שמאל, זה גבורה. וכאן הוא אומר דווקא, היד החזקה זה אהבה. המורה זה פחד. המורה הגדול די יראה. ולית אהבה בלא יראה. זה יסוד חשוב מאוד. שאי אפשר אהבת השם בלי יראה. הנוצרים הולידו שד שנקרא אהבה. האהבה. אבל ביטלו את כל העניין של ההתפעלות, של היראה, של ה... אצל הישמעאלים, אצלם יש יראה. יראת העונש, לא יראת רוממות. גיהנם, וכו'. אנחנו אומרים, צריך את שניהם. גילו ברעדה. גילו, שמחו, אבל ברעדה. אי אפשר לנתק את האהבה מהיראה. לית אהבה בלא יראה, ולית יראה בלא אהבה. אי אפשר זה בלי זה. הרמח"ל במסכת שערים, הוא אומר שזה, יש שם, בחסידות, הוא אומר, יש המעשה של החסיד, אבל יש אופן המעשה. מה זה האופן של המעשה? הדרך, איך אתה עושה אותו. וזה יראה ואהבה. היראה זה, אתה צריך שהמעשה של תפילין, של תפילה, צריך שיהיה מלווה ביראה ובאהבה. ואנחנו אומרים, לפני כל מצווה, לשם יחוד קודשא וכו, ושכינתה, בתחילו ורחימו, בתחילו ביראה ורחימו באהבה. מה זה בתחילו ורחימו? יפה, יודקה, אבא ואמא. המצווה זה וו. היי, זה וו, כה. המוחין זה דנו הרצון, הכוונה זה יודקה. לכן היראה ואהבה זה בעצם זה המוחין. נמשיך, אלא מתקשרים דבדה, מתחברים דבדה. היד דה אהבה. כאן עכשיו הוא מסביר קצת יותר. אולי, כן, עכשיו זה מתאים לי יותר. היד זה המלכות, זה אהבה. החזקה זה יראה. כמו הוא רוצה להסביר לנו איך היראה נמצא בתוך אהבה, ואיך האהבה נמצא בתוך יראה. למה? שאלתי שאלה בהתחלה, לא שמתם לב. אמרתי, איך יכול להיות? את חזקה זה אהבה. חזקה זה גבורה, זה דין. לא, חזקה זה יראה שנכללת בתוך אהבה שהיא היד. היד זה אהבה. ומינו יחבקני, יד חזקה, ומינו. אז, אבל פה הוא מסביר שיש באהבה בתוך היראה. אלה מתקשרים דבדה, מתחברים דבדה. היד דה אהבה. אבל המילה חזקה זה יראה שנכללת בה. מורה דה יראה. הגדול זה אהבה. מורה זה יראה. אבל המושג של גדול זה חסד, זה אהבה. כלומר שבתוך היראה צריך להיות אהבה. כלומר, באהבה צריך יראה, ביראה צריך אהבה. ייחוד. ומה דלת באהבה ויראה? לה התחזה למעל כמי מלכה. ומי שאין בו את השני דברים האלה, לא ראוי לבוא. יראה לא ראוי
לבוא לפני המלך. ומשה, האמת, התיקון הזה הוא כמו פתח למשה רבנו ונראה, ולאברהם אבינו. הרי גם האבות הצטיינו במידות האלה. ומשה, יש, ודאי, הוא העיקר בגאולה. הוא העיקר בגאולה. משה גואל ראשון, גואל אחרון. והוא כתוב עליו, יראה, עכשיו נראה את זה, משה עזה, משה, בעצם, אנחנו חוזרים למשה. שהוא הגואל ראשון, גואל אחרון. אז הוא בעצם, אתה לא יוצא ממנו. זה גם בסוף. מהתחלה ועד הסוף. הנשמה הזאת היא מיוחדת. משה עזה לאול ישראל ועת ישראל מה שקרה של מימך. כי אם ליראה את אדוני, הוא לאהבה אותו. זאת אומרת, יראה ואהבה. האמת כולם, בגמרא כתוב שם, וכי יראה מליטה זאת ראתה. כלומר, נתפס משה בהקשרו עם היראה. לגבי משה, מליטה זאת ראתה. זה דבר קטן. אבל באמת, כן, הרמח"ל רוצה לציין, ליראה ולאהבה את שניהם. בעלי המוסר, הם מסתכלים יותר ביראה. ראשית חוכמה יראת השם. החסידות יותר בעניין של שמחה, אהבה, שמחה. אבל האמת, הקבור חיזק את זה ואת זה, שצריך לחבר את שניהם. שהרי אם אין אהבה ואם אין השמחה, היראה הזאת בסוף היא תהרוס אותך. בסוף היא תהרוס אותך. אתה חייב לשלב. כאן יש פה שני הדברים האלה. ואמרו גם על חזקיהו, שבסוף הוא לא ימליך אותו, הוא רצה להמליך אותו כמשיח. לא ימליך אותו כמשיח, בגלל שאין שמחה. אין הריקוד של אבא שלו, של הסבא שלו. סבא לסבא. אבל הכל פנים, אדם כזה יש בעולם כמו חזקיהו, אין מיראה כזו יש? אין. זה כמו משה רבנו. אבל בכל זאת, זה לא משיח. זה פלא. כלומר, אתה לא יכול לבוא ולהרוס את הכל, תגיד, תשמע, מי שלא שומע שבת, מי שלא עושה זה, אני אחתוך לו את הראש. מה עשה חזקיהו? עשה חרב. אמר, אם מי שלא עם התורה, סייפה או ספרה. ספרה. או ספרה או סייפה. תעלית, תיכנס לספר או סייף. זה דאעש גדול. אבל להבדיל, כן. הוא לא היה מדן עד באר שבע. ילד אחד שלא ידע את כל התורה. איך מגיעים לדבר כזה? צריך חינוך, שר החינוך גדול מאוד. זה חזקיהו. ובכל זאת, חסרה אהבה. ומנדית ביראה ואהבה קודשא בריך הוא שכינתה שריין עלה. קודשא בריך הוא שכינתה. אז כאן זה לא בא באימא כמו שראינו. זה קודשא בריך הוא שכינתה. אבל ודאי שזה כנגד הקצוות שהם בראשית, כמו שאתם אומרים, חוכמה. ואהבה זה, זה יפתי, תמתי, תשוק, כל החיבה היא בסוד הנוגבה, האהבה. ואילה, לא שרן עליה. ואם לא, אז לא שרים עליה. גם אם בתורה. לכן אמרנו שזה אופן המעשה. ומשה בכל האחזה יתיר דחיל ורחימו מכל בני עלמה. וכאן הרמח"ל עומד לנו, זה עניין של משה רבנו, לא עד ביראה. אין כמו משה שנראית בו יראה ואהבה מכל בני העולם. אין. כל, גם אהבה רבותה. זה דבר גדול. למה? לגבי משה מילתה זאתה. אני פעם, האמת, לא ראיתי, לא נזכרתי בזה. בסוכות אמרתי, מה ההבדל בין משה לדוד? אמרתי ככה, אולי זה טעות עכשיו, צריך לחשוב על זה. משה לא רק עד הפעם. איפה אתה יודע? אני אמרתי ככה, משה, אז הוא יראה, יראה לגבי משה מלתה זאת ראתה.
כן, משה התפלל, מי יתן ויהיה לי פה במזיד, יראה אותי כל הימים. שבני ישראל יגיעו ליראה הזאת כל הימים. לא ראינו משה רבנו, התורה מדגישה, שימון המורים, והמיני לבשר, כלומר, זה טעות האמת, לחשוב ככה. יש מה שהוא אומר כאן, שמשה גם באהבה, זה החידוש שאמר, שבתוך אהבה צריך יראה, בתוך יראה צריך אהבה. ולכן זה אבא ואמא צריכים להיות ביחד. זון, קודשו ברושו נתן. אומן דעית בעירה, ואהבה התמרבה גם ציפור מצא בית. עוד יותר מזה. הנה העניין של הגאולה. למה? מה הקשר? מה הקשר בין ציפור מצא בית? שרי הציפור זה השכינה, תסתכלו בהערה אחת. מצא בית לשכון, כלומר מצא את האדם, הירא שמיים, לשכון אצלו. ואז יש ייחוד של השכינה והצדיק. רק עליו כתוב גם ציפור מצא בית. היא מצא לו את המנוח. יונה מצא מנוח. אבל מן דלת בדחיל ורחימו. קודש הברוך הוא, ושכין תסתלקת מהתם. פילפלאות, יכול להיות שיש בו תורה. אבל אם אין לו את שני הדברים האלה, לא הולך. אין השכינה שורה עליו. קודש הברוך הוא שכין תסתכל מהטעם והשתערת עירה. ונשאר את, מה נשאר? עירת העונש. שהיא לא עירה טובה, כן, כמו שלמדנו. אהבה ולא אהבה אמיתית, אלא אהבה שתלויה בדבר. הוא רוצה פרנוסה, הוא רוצה, זה לא אהבה. צריך לבקש על הפרנסה, צריך להתפלל, כדי שאדם יהיה פנוי אל עבודת השם, הוא זקוק לזה. אבל זה יראה פחותה, זה אהבה פחותה. זה שאין לו יראה ואהבה, אז אתם מבינים, אז היראה שלו היא יראת העונש. זה חידוש גדול. למה? מה זה יראה אמיתית? יראת הרוממות. אתה לא יראה מהעונש, אתה יראה בגלל הכבוד שלו, שאתה לא רוצה לעשות משהו שאיננו לפי כבודו. אז זה אהבה, זה לא יראה. אז מתחדש דבר, שהיראה של הרוממות, יראת הכבוד, שאתה לא מעיז לעשות, לא בגלל שאתה מפחד שיקרה לך משהו. לא, זה יראת העונש, זה יראה גרועה. לא רק שחד ושלום, לא יתחלל הכבוד שלו, לא ייפגם. הכבוד שלו, אולי זה לא... למה לא, לא זה? בגלל שזה לא לכבודו יתברך, זה לא כבוד, זה לא כבוד השמיים. נפלא. וכאן אתה מבין שבעצם הדבקות היא שניהם. אבל מאן דידבק בקודשא בריך הוא יתמבא לאהבה את השם, לראה אותו ולדוף כבו. זאת אומרת, שניהם כאחד. ולמה באמת אנחנו מדברים על זה, כמו שאמרתי בהתחלה? מה צריך את התיקון הזה, מה ללמד אותנו? הרי אני חוזר לבטלנים ולתיירים, שהרבחל כאן הוא בא להסביר לנו את מהותו של משה רבנו. שהרי תיקונים הוא, ספר שמדבר על משה, היד החזקה, על המלכות, על הטרן משיחים, על הגאולה, לא בא לדבר על עבודה. דרך אגב, אבל כאן כל התיקון הוא על היראה ואהבה. ולכל דרך חזקה, זה יראה? זה אהבה, סליחה. ולכל המורה הגדול, זה יראה? ככה צריך להתחיל. אלא משה זכה לשניהם. אז הדמות של משה רבנו, כאן היא מצטיירת אחרת. לא רק בחינה של, כמו שאומר האריזה, דעת דזה. שהרי בעצם משה רבנו הוא הטיפה של אמא. זאת אומרת, כאילו הבן של הבינה. זה אבק, זה וב, זה, כן? והדעת שהיא משלימה את כל. האריזה לא אומר שמשה זה דעת. מה זה דעת? זה כל אבק כאחד. מוח אחד ושישה. אז זה המוח של... הרב קצוות.
ומשה הוא שאנחנו לא מסוגלים לעלות להר, לעלות לאימא. אז הוא מביא לנו את התורה, שאנחנו נמצאים בקצוות, נמצאים בעיקה של בקצוות, ומכאן לעולם כולו. אז משה הוריד את התורה הזאת. זאת אומרת, שבאמת אתה שם משה יותר, למה, גם זל זה יראה. מה זה אהבה אצל הרמח"ל? הנהגת אהבה. אריך. הנהגת אהבה זה אריך אנפין. זה לא זה. אז מה הקשר של אהבה עם משה רבנו? ואני עוזר מה שאמרתי בסוכות, כן? שמשה, לא ראינו אותו שהוא רוקד. לא, זה אהבה שנכללת ביראה. יש יראה שנכללת בצל אהבה, אבל אצל משה זה יש אהבה. אגם מי שקורא טוב טוב את, את משה רבנו, הדמות שלו, מה אומר ראשי, מי ש... מה זה אוחד החזקה? שבירת הלוחות. זה כעס. ראשי אומר, מסכם את כל החיים של משה רבנו, פסוק אחרון של התורה, ולכל עד, זה מדרש האמת, ולכל עד החזקה שעשה משה לעיני כל ישראל, מה הוא עשה? שבר את הלוחות. זהו, זה מה הוא עשה. כלומר, זה אולי הפעולה האדירה שלו, הייחודית שלו. וכאן הצית עם ישראל מן הנצרות, מן הדמיונות, אלא העמיד אותם על השורה. אנחנו מאבדים את הנצחיות. נשארים יהודים. עדיף לאבד נצחיות ולהישאר יהודים, מלרווה את הנצחיות ולאבד רוב היהודים. וישאר רק במתי מעט. אז משה רבנו ודאי הוא הגואל של ישראל. יש לו אהבה. ותלכם מדרש אחד כדי לחזק את האהבה של משה רבנו, ונמשיך. משה רבנו היה רועה צאן. המדרש אומר, פעם היה ראה כבשה. כבשה, איך הוא נבחר? לפי המדרש, כן? הכבשה, בא איזה זאב לקחת אותה, היא יצאה מהעדר. כבשה של איתו, הוא היה רועה צאן של חמיב. ועד עכשיו בא, בא הכבשה הזאת, זה, היא מחפשת נבלת. משה רץ ולקח אותה על כתפיו. יש תמונות כאלה, משה רבנו עם הכבשה הזאת. אמר הקברות, זה חס על ממונו של כומר. כן, זה חס על מי, על בהמה. הוא לא יחוס על עמי, אני אשלח אותו. טוב, זה נשמע ככה, ודאי שלפי הזוהר, לפי הקבלה, שורש משה רבנו, זה נשמתו, זה גבוה מאוד, זה פטר אותו כתוב, גם מדרש אומר, הגמרא אומר, פטר אותו כתוב, ואלוקים את האור כתוב, זה האור, זה האור של הבריאה, זה משה רבנו. ותראו אותו כי טוב, תינוק, ותראו אותו כי טוב. הכפנים, כי אנחנו רואים את ה... מצאתי את העניין כאן של ה... שמשה נבחר לא בגלל העירה, אלא בגלל אהבת הבריות. מרחם על בריותיו, כן? מרחם על בהמות, כן? רק הוא מרחם עליו גם כן. אדם מרחם על בהמה. ולכל היד החזקה. עכשיו, אחרי שביררנו את משה, אז נבין עכשיו איך משה רבנו מחבר את הימין ואת השמאל. אז זה לא רק, ראיתי שבשאר הגלגולים, המלכו אומר שהרמב"ן זה הפאה הימנית של זה, כן? הפאה הימנית. ורמב"ם, הלכה, זה פאה שמאלית. כלומר, שניהם זה משה. והם מתקנים, זה הדעת, בדעת יש חסדים וגבורות, יש ימין ושמאל. זה רמב"ן וזה רמב"ם, ושניהם משה. עכשיו נדבר על משה בגאולה. ואולי זה עוד גם תיקון קטן, אבל קטן הכמות. ולכל עד חזקה, ולכל המורה הגדול, יד חזקה זה שמאל. ולכל המורה הגדול די ימין. אשר עשה משה, משה תקין כולה. משה תיקן את כולם.
דה אברהם ויצחק הינו לימינה ושמאלה. אברהם זה בחינת העסד, יצחק זה בחינת הגבורה. זה כאן אנחנו אומרים יעקב, כן? איך קפצנו למשה? נראה. דה אברהם יצחק הינו לימינה ושמאלה, דה תקינו תיקונין על בניו, ותקנו. יצחק לקח עליו את כל הגבורות, את כל העקדה וכו', את האש, את הדם. ואם כל דה כל האוריך להשתלם על תורה דה סיני, ובכל זאת, הוא קפץ על יעקב, יחזור מיד, בכל שופר, כן? ואם כל זה לא נתקן התיקון רק על ידי הר סיני, לא על ידי משה, על ידי הר סיני. על הר סיני. ורד עד המילה, ויהי קולות וברקים. מה זה קולות וברקים? סתרה די גבוהה, כמו שלמדנו בהתחלה. וענן מסתרה די חסד. אז יש שני דברים. יש קולות וברקים שמורים על האש, אש, כן? וענן מורה על החסד. וכל שופר, אז יש לי חסד, יש לי גבוהה. וכל שופר, זה לא קולות, זה כל שופר. מסתרא דיעקב, הקול קול יעקב, זה לא השופר, שופר זה מלכות או בינה, כן? אבל מדובר בקול. הקול מחבר אש ומים. מה זה קול שלנו? יש לנו אש, והרוק זה המים. אבל אם לך אש, הקול שלך לא נשמע, זה מים. אבל האש והמים עושים את הכל. ספר היצירה. הכל הוא החיבור של האש ומים. התחלנו לדבר קצת בדמרום על העניין הזה של אש, מים ו... ורקיע. בעצם לא מדובר בכל, אלא ברקיע. אש, מים ורקיע. שזה בעצם זה שמיים. שמיים זה אש ומים, זה רקיע. הרקיע מחבר את האש ומים. אבל פה זה משהו אחר, שם זה בבריאה, פה זה בתיקון. הכל קול יעקב. קול שופר. הנה, יש מקום ליעקב. אבל משה לכל הקיים. אבל משה, הוא עומד לחבר את הכל. למה, אני שואל אתכם שאלה, למה יעקב לא מספיק? נמשיך ואולי תבין. אבל, והאלוהים יעננו בקול, בקולו של משה. מה זה יעננו בקול? הקול של הקדוש ברוך הוא? לא, בקול שלו. בקול שלו מתערבב. הקול העליון. בקולו של משה דם עוד אמצע איתה. תנו יעקב, כאילו יעקב מתחבר, נכלל. למה יעקב זה כנגד קושה בלכו, כי ויכון יעקב זה כנגד ספרת, כנגד זה. אז הקול הזה נכנס במשה. תראו, בשום מקום אנחנו רואים, יעקב זה הראשון ש... הגם שכולם באל שדאי, כן, הוא שמיד לא נמדעתי להם. בכל זאת יעקב, יש לו יחס עם הקדוש מיוחד. ראשו מגיע השמיימה, ויעקב, ויפגע במקום, ואין שם, ויעקב הוא הכיסא. ועוד, יעקב זה כל השם מדבר אליו. אמנם, נכון, ויראה אל אברהם יצחק ואל יעקב באל שדאי. ושמי אדוני, אני לא נדעתי להם. כלומר, אתם זוכים לשמי השם. אבל הם, לכאורה, לא זכו לגילוי הזה של האינסוף. אלא לזה, והתיקונים של זה, דיינו, כמו שרמח"ל מסביר, אנחנו נגיע לזה בדימום, והתיקונים שלו על ידי המוחין, על ידי מעביר את הדין, ו... אבל בכל זאת, הם לא זכו לבחינה הניסית, למעלה מן הטבע. ראו אותו כזקן, בעתיקה תליה מילתא. זה הסוד של ההוויה שמשה הביא לנו. לכן יש הבדל מהותי
גילוי שממשיך משה לבין הגילוי שממשיך יעקב. בספר דברים כתוב, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, זה משה שאמר, כן? שמה ישראל, ואת ישראל, שמה ישראל, השם כנו שם אחד. ואהבת אדוני אלוהיך בכל לבבך. חז"ל שמים את זה אצל יעקב, הראשון שאמר את זה. יעקב שמאסף את בניו, ואומר להם, ומסתכל את השכינה, ואז אמרו לו שמה ישראל, וגם הוא אמר ברוך השם כבר מחותו. זאת אומרת, שיעקב הוא הראשון כמו שלמד, הוא קרא לאל להיות אפוטרופוס על ישראל. אבל משה הביא את הקלה, את ישראל, לקדוש ברוך הוא. זה ההבדל. בשביל יעקב, הוא רואה שבניו הם לא ראויים. הסתלקה שכינה, גמרנו. פה יש בעיה. יש פירוד ביניכם. אין אחדות. הנה, תסתכלו. אין אחדות. אז הוא קרא לאל, למדנו במדרש, אתה זוכר, אברהם? ויקרא אל בניו, אומר המדרש, לא אל בניו, לאל בניו. קרא לאל להיות על בניו, אחרי על בניו. למד עכשיו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. אין אלוהי ישראל. אלוהי עם ישראל, זה באישים. לא. תקרא את כולם עכשיו, גם אפרים, גם שמעון, גם לוי, לוי ודאי, אבל גם מי שנראה לא ראוי, אז יעקב קיבץ אותנו, נאספו. אז הכניס את האל, ובאמת החתימה שיעקב רואי איתנו, זה מתי? הברית. זה בתורה, ברית בתורה. הגם שהתחיל הברית באברהם, אבל הנה מאברהם יצא משהו. נכון שהיה כבר ישמעאל, אבל מי יצחק? בסדר, יצחק לא יצא ממנו עשיו, והכבור עשה ברית עם עשיו. הלו אח, עשיו ליעקב. והכבור עשה ברית עם אברהם. אז למה לא תכלול את עשיו? לא. את בריתי יעקב. אז רואים, אבל איך העם ישראל מתחבר. איך השם מתחבר? אל תדרוש עליו, הוא יודע איך להתחבר. איך אתה? איך אנחנו מתחברים על ידי התורה? זהו. וזה משה רבנו. בלי התורה, אדם שמתנתק, שאין לו קשר עם התורה, אפילו כלשהו, לפעמים, אפילו מצווה אחת זה מספיק להציל אותו. ברית מילה. לא יודע, לפעמים גם יש סנגורים על עם ישראל, לפעמים בזה שגרים בארץ ישראל יש להם זכות. שלא עוזבים את הארץ, כן. אבל על כל פנים, מי מביא את ישראל לקדוש ברוך הוא? זה התורה. היא מכניסה אותך לגן של המלך, אם לא אתה בחוץ. גם עם יעקב, אז מה? יש ערב רב גם כן שיצא מיעקב. יש, כן, יש הרבה שיצאו, אבל לא רוצים את התורה של משה רבנו. הגר"א אומר, שמאברהם יצא ישמעאל, למדנו את זה השבוע הזה, יצחק יצא עשיו, מיעקב ערב רב. מיעקב ערב רב, איפה? זה אלו שלא רוצים תורה שבעל פה. לא התורה הזאת, הם אומרים. כמו בסדר, אבל תשמע, אנחנו גם כן יכולים להוסיף, לרפורמיז, לסדר, כמו שרבנו. טוב. על כל פנים, משה זה יש מילה לא כל כך יפה בעברית, זה הסרסור. מה זה, למה הסרסור? כי הוא מביא את הקלה לחתן. הוא השטחן, הוא משדך. לכן הוא יותר מיעקב. הוא יותר מיעקב בגלל שתורה ציווה לנו משה, מורשה את יעקב. יעקב ומשה הם אחד, כן? אבל משה, יש לו בחינה להוריד את אימא בתחתונים, את המוחים. יעקב, הוא עולה לאימא, אבל הוא לא יורד. שמעון בן יעקב,
אחרתם אותי. ועוד ועוד, כן. אבל העיקר, משה רבנו, הוא מתאר אותנו, מביא לנו תורה, אנחנו עשינו עבירות, בסדר, הנה, יש לך מקווה, יש לך את התורה, יש לך את ה... וזה התורה של משה, זה התורה שהביא במלבוש. למה התורה הראשונה, אין מקווה. זה התורה של כיפור. ויחל משה, ויחל משה, סלחתי גדולך, סטופ, תעצור, 40 יום מספיק, סלחתי. ונתן לו את התורה ביום כיפור. אז משה נרגע. זאת אומרת שבלי משה אין מחילה. אז תעבירה, גמרנו. זו תורה ראשונה. או אתה קיים שם או אתה בחוץ. אין שתי אפשרויות. פה לא. אתה נמצא גם בעבריינות שלך. יש אפשרות. ואומר הרמח"ל בדיום הרום, השאנו שם הרוצח, שם זה משה. והרוצח זה עבריין. שרצח את היצר הטוב, ועכשיו הוא צריך להגיע אצל משה כדי להתאר, כדי... זה המקלט, זה עיר מקלט, זה אימא, זה סוד של אימא. משה מביא אותנו להר סיני, לאימא. עכשיו הבנתם מה ההבדל בין משה לבין יעקב? משה מביא את העם ביסע, משה את העם, פוטש, הוא דוחף אותם, הוא מביא אותם, מביא את הקלה. זה משימה גדולה, אין איש כזה. שרוח אלוקים בו, שדע לשקול כל כולם, כולם כאחד. זה מה שמעלה, אלוהי הרוחות, כתוב שם אלוהי הרוחות. יפקוד השם. יפקוד השם, בשעה שמשה רצה להתפטר. אז משה אומר, מי? מי המנהיג? ניקה מישהו מפונוביץ'? לא, לא, תיקה את יהושע, המשרת. למה יש לו רוח אחד שיכול לסבול את כולם? אתה צריך מישהו שיסבול את כולם. גם שפונוביץ' גם כן יש כאלה גדולים, גם שווה שיודעים לסבול. גם מגן דוד היו שמים על הגג ביום העצמאות. פעם, כן. בקומה מגנה היו ראש ישיבות. שגם היום האמת נשאר המנהג, אבל יום אחד לא יותר, כן. הכרת הטוב, אבל זה גדולה כדי לעשות פעולה כזאת, זה גדולה שכל, אתה נגד כל העולם כולו, עולם כביכול החרדי, כן? אבל כמו הוא רוצה אדם שיודע לסבול, שיודע לסבול את כל הדעות. אין אנשים כאלה. זה יותר טוב להיות באיזה כיתה כזו, כת כזו, אנש כזה, אבל לסבול את כולם. אתם חושבים שאתם מבינים את משה? עוד לא הבנתם. השורש שלו הוא גבוה מאוד מאוד. בעתיק, השורש של משה רבנו. כאן רק עכשיו זה אפריטיב, כאן עד משה, קצת. אבל נגיע למשה רבנו בשורש הגבוה שלו, כן? הוא המעתיק. הוא לא ניתנה תורה אלא למשה רבנו. יש קטע אחד בדמרום על משה רבנו שמביל. שכמה כוחו של משה רבנו ביחס לרשב"י, בגלל ששם הוא משווה אותם, שניהם, כשנגיע למה שמו ומה שם בנו. מה שמו זה משה, גימטריה משה, מה שם בנו זה רשב"י. ושם הוא מסביר מה הכוח שלהם להוריד. הכוח שלהם זה להוריד. הידיעה האלוקית בהתלבשות בעולם הזה. זה אי אפשר, אדם אחר נשרף. רשב"י הוא היחיד שיכול להוריד, כמו משה רבנו. אם לא, זה נשאר במחשבה, אם אתה מוצא מהפה, אז נפשי יצא בדברו. הנשמה שלך, זהו, תעזוב אותך. אתה לא יכול להתקיים. אבל משה מתקיים, רבי שמעון מתקיים. טוב, עכשיו נתחיל תיקון, כנראה שתי התיקונים האלה שלמדנו הם מבחינת כמו הקדמה לאימא, זה, נוגבה, כשכל זה בעצם הגאולה הראשונה היא אימא, בסוד אימא.
כל יציאת מצרים, בפשט, כן, אני מתכוון. בפורים זה קצת גבוה, זה אבא. האמת, משלמה המלך, ושנתן חוכמה לשלמה, כמו שנראה בהמשך, שלמה המלך הוא הראשון שגילה את החוכמה, סוד אבא ו... והפנימיות שלו, דנו הכתר. ואחר כך מרדכי וכולי, אבל העתיד לבוא, המשה זה עוד יותר, זה הכתר. אבל משה התחיל, משה התחיל גם את שלמה, גם הבחינה שמתגלית בזמן שלמה, וגם הבחינה שהתגלית במשיח. כשאנו אומרים אמא, אתם תימדו כאן דבר עצום מאוד, שאמא זה לא רק המדרגה הפרצועית, אלא אמא ש... וכל מה שלמעלה ממנה. וכל מה שלמעלה ממנה, כל זה נקרא כאילו האמא. אבל זה לא אומר שהבחינות העליונות לא הגיעו למשה רבנו. אבל בבחינה אחת יש ייחודיות באמא. מה עושה אמא? זה התיקון של השבירה, זה התיקון של הזכר ונקבה. זה החופה. אמא זה החופה שעושה חופה בין זכר ונקבה, בין הנשמה לבין הגוף, בין האור לבין הכלי. כשחסרה אמא, אז זהו, יש ניתוק. בגלל שאמא היא גם שורש לחיצוניות ושורש לפנימיות. והיא יכולה לחבר את שניהם, שמתגלים בבחינת זכה ונקבה. ולכות החזקה דה אמא אילה, לבשנת הקודש ולכו שכינתה, הזדמנת לחברה. לבשנת הקודש ולכו שכינתה, הזדמנן להתחברה. רוחה אילה הייתה מלעילה לחבר אלון. יש רוח אחת שמחברת אותם. כמו שלמדנו שבעצם עיקר השבירה הייתה, בגלל שאימא לא הייתה מכוונת את הוו קצוות של זע להגיע אל המלכות. כל נחלים הולכים אל הים. אבל איך עושים כל נחלים הלכו אל הים? זה באמת, זה תיקון מיוחד. למה? מי שלמד קלה פיתה חוכמה, או בארי הקדוש, אז אנחנו רואים שבעצם הנוגבה, והזכר, הם ביחד, משלימים אחד את השני. רוח דשא גבלה, מתעוררות של המן, מים תחתונים, מים נוגבין, מתעוררים, ואז הוא מזדווג איתה. פחות או יותר, זה התוכנית. אבל אנחנו רואים שבאמת אמא נותנת המוחין לזה. נותנת המוחין לזה. שהרי אם לא הוא קטן, לא יכול להזדווג. והיא עוד עושה פעולה שנייה, זה לפי השתלשלות נסירה. לפחות שני דברים, נסירה לפני כן, ואחר כך מוכין. וכל זמן שלא מגיעים החבד, אז הוא אין ביאתו ביאה, והוא לא יכול להזדווג. זאת אומרת, הוא צריך להיות לו שייכות אל הנוגבה, ושייכות לנוגבה זה סוד החיבור, וזה המוכין. הכל פנים, זה היסוד של התיקון, מוכין לזה, נוגבה תחתונים בתוכה, התערות התחתון, ביה, לפי הרמח"ל זה כל ביה, אבל או הנשמות של צדיקים, שגם הם בחינת התעוררות התחתון. מה אומר לנו פה? זה משהו עליון, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אני מוסיף, כן. רוחה אילאה התאר מלעילה לחברלון. איפה למדנו דבר כזה? שזה בנוגבה מתחברים מכוח רוח אקסטרני, מבחוץ. כלומר, זה לא רוח של בעלה שקיבל מאמא, אלא אמא עושה פעולה. עלה כתיב, על הרוח הזאת כתיב, אכן רוח היא באנוש ונשמת שדי, תבינם, נשמת, שדה תבינם, זה אימא. בסתרה דה אימא, נשמת. בסתרה דה אימא ורוחה דה, הוא רוחה דה נחית מגו חוכמה סימא. מה זה רוח הזאת? אתה רוצה לדעת. זה בדיוק רוח אפנו, משך אדונה, בגלל שזה רוח של חוכמה. איך היה ייחוד? הייחוד הראשון, זה לא אימא שמזווגת אבא ואימא, זה ונוגבה. זה חוכמה סתימאה שמזווגת ימין ושמאל.
חוכמה סימאה זה ראש של אריך, ושם אין הבדל בין ימין ושמאל. אין, המקום בדרך כלל של חוכמה זה בימין, בינה ושמאל, אבל פה באריך יש חוכמה. חוכמה סימאה קולטת הכל, גם הימין וגם השמאל. היא תופסת את כל השטח. ורק בדקנה מתחיל הפירוד. פאה הימנית, פאה השמאלית. הרוח הזאת של אמא נותנת ומחברת, היא באה, בגלל, זה רוח הפנו, זה הרוח הזאת של האף, של החותם, דאריך. שם יורד דרך אורחה. נלמד את זה גם כן. האורחה זה הכביש הזה שהוא מחלק ימין ושמאל, שבדרך כלל הוא לא ריק, אבל פחות שערות יש בו. והוא לא אותם שערות. שהוא באמת יורד. אגם שהדמות התחתון זה כמו זה, וכאן אנחנו מדברים באריך. אז באריך זה אורחה ממש, שאין בו שערות, כתוב בריזל. שאין, האורחה אין בו שערות. זאת אומרת, אין השתלשלות, אומר הרמח"ל, שהאור בא בחוזקה, וזה הפלט של המלכויות. אמר חלום דניאל, ששם הרמח"ל מסביר את החותם, אז הוא אומר שכל זמן שהרוח הזאת לא יורדת, יש שלטון של מלכויות. אבל בשעה שהרוח הזאת, זה רוח הפנו, זה החוכמה העליונה, זה החוכמה של רבי שמעון בר יוחאי, זה סוד אריך, אז אין מלכויות. המלכויות, מלכות אדום, זה מה שנשאר, כן? אצל רבי שמעון זה גם היא נפלה, אמרנו. מכוח הרוח הזאת. על כל פנים, כדי שתבינו מה זה החוכמה הסימה, הוא מחבר לאלה, הוא מחבר לטאטה. אז החוכמה היא לא נעשימה, מחבר למעלה, מחברת למטה, ודרוך התפשט לבטל כולו נביא מאמנה. והרוח הזאת, הפעם, זה כאן דברים עמוקים מאוד, למה מי שיודע קבלה, אז יודע שהנביאים לוקחים מנצה ועוד, ומקסימום זה מאימא. ולומר קשור בכלל לחוכמה סימה. לא, נביא האמת מקבלים מהחוכמה סימה. זה כל זה הידרה רבה. האמת, אנחנו נראה את זה בדיור הרום, שהמקור האמיתי של הרוח הקודש, זה לא רוח שלך בהדרגה, תולדות, אלא ישר. אנחנו הולכים לפי ההיגיון, לפי סיבה מסובה וכו'. זה כל הדרגה, שזה הסוד הדקנה. בעוד ג' מידות, התורה נדרשת. קל וחומר, כלל ופרט וכו'. זה כבר, אתה אחרי החוכמה. זה פשטו את החוכמה בהדרגה. ודרוך עד השתפש את הבת על כולו נביא מאמנה ועל כולו עוד אם פשט ברוח קדישה. מתלבש ברוח קודש. כדאמרינן, רוח אדוני אלוקים. כן, הוא השם, רוח אדוני אלוקים. עליי. האמת לא כתוב טוב בתרגום. הבאנו את הפסוק, כמו שכתוב, רוח עדנות. כן, כן, רוח עדנות, עדנות, כך כתוב בסדר, רק אני קודם, סליחה. רוח עדנות, אלוקים. כלומר, מלכות, אימה, הוויה, אם ניקו זה אלוקים, אבל הכל כאחד, עליון ותחתון, יען משך, אדוני אותי. זה המשך של הפסוק, יען משך, השם אותי. אז אני אביא אמת. עלי כתיב, אלא שיהיה שם רוח ללכת, שם ילכו. אלא שיהיה שם, סליחה, שם רוח ללכת, ילכו. כלומר, כל אבב קצוות, כולם הולכים אחרי הרוח הזאת. אז איך מורידים את הרוח הזאת? הרוח הזאת של אמא אלוקים, זה רוח של חוכמה סימה, זה רוח הקודש בעצם. אז רוח הקודש היא החיבור. זה החיבור. זה החיבור. זה התיקון של עם ישראל. ולא כן הרשעים כי אם כמוז אשר ידפן רוח.
זה בזמנה דרוחה דייתה, מתרקה כמה כולו מסעבים, בשעה שהרוח הזאת מתעוררת. אז כל כוחות התאומה מסתלקים, במהרה בימינו, דתמה בהו לא יחפוץ כסיל בתבונה, על דרך, הכסיל לא רוצה אימא, לא יחפוץ כסיל באימא, הוא לא, עזב אותי, לא רוצים קבלה, תן לנו משהו. זה הכסיל, לא רוצה תבונה. דא עשיו, זקן כסיל, דנפיק לבא שיצא בחוץ, ובין כך ובין כך, את יעקב ונטל דלחן מאבוי. דהיהוי תקיף בסתרה קדישה, שהוא תחזק יעקב בצד הקדושה. מה דל היחיד לדבקה חוי, מה שאין כן. עשיו זה גבורה, כמו שאמרנו, אבל לא של קדושה. כאן זה גבורה, זה קדושה, התחזק יעקב. כאן תו עשיו, כשחזה עשיו הייתם הרבה, הן גביר סמטיב, לך. אז הן גביר סמטיב, דהיינו. מה זה הן? מה זה הן גביר? מהי הן? מה זה הן? גביר סמטיב, בסדר, מובן, אבל מה זה הן? אלא כדי אמרינן, הן לאדוני אלוהיך שמיים ושמי שמיים. זה על דרך מה שכתוב. אל השם אלוקיך, השמיים ושמי שמיים. הכל סוד אחד. הוא מסביר. מה זה הסוד הזה של הן? תשמעו טוב, זה החיבור. די מה הילאה. זה מן הנפיק רוחה. הוא לקח לו רוח. באמא. והתפרש בטרן. ומהאמא הזאת העליונה, אז מתחלקת הרוח לשתיים. איך? הרי מאמא יוצא גם זה וגם נוגבה. זה אדום, דוחלה ונוגבה. ובמתחברן קודשא בריחו, ושכינתה באותה חדה. וזה נון סופית. נון סופית זה דון, זה זכה ונקבה. נון כפופה זה נקבה. נון זה נקבה. נון פשוטה זה נקרא. סליחה, לא פשוטה, כפופה. זה כפופה. סמך אדוני לכל הנופלים, זה השכינה. הנון פשוטה, דנון ארוכה, זה זכר ונקבה. יש בו את הזכרות, ויש בו את הנון, את הראש שלו ואת הגוף, ואחר כך ההמשך. אז רואים, הן, זה אמא, מחברת זכה ונקבה. אמא מחברת זכה ונקבה. ולכל יד חזקה. יד החזקה. דא אמא. אילאה דקיימת בתוקפה לחברה חיבורה דא דקיימיות. כל זה ראינו שמחברת. זון. ולכל המורה הגדול. דבשת הדזנת אמא אילאה. אחרי הבנה כשמזדמנת אמא. על הבנים שלה, ומחברת לו, מיד כולו עלמין מתלבשם בתחילו. מיד כל העולמות כולם מתלבשים בפחד, ביראה. וקיימן כמוקדשה בריך הוא שכין דה באמה ויראה ברטט ובזיעה. ועומדים כולם בפני הקדוש ברוך הוא, כל העולמות כולם, באמה ויראה. ובזינה דה חיבורה דה יראה לבד, ובזינה את חיבורה דה השתכח. כולם מקיימים בחישוב עדיין, וכל העולמות כולם נמצאים בעמידה, בדממה, בלחש, בעוזים נקטיב, בעומדם תרפנה. באותו זמן, גם המלאכים, תרפנה כנפיהן. דיינו שלא שולטים, דלא שולטים כלל. גם המלאכים לא שולטים. לבטח, כיוון נשתלם חיבור, אחרי שנשלם החיבור, אז כתוב, נתאמה, וחיות רצו בשו, אז מתחילים לפעול. רצו, הכוונה לנטלה, לקחת מהונהו אלה, רצו לקחת את האור העליון. אבל בגין דלה יחלי נמקם בגוס בסג, היות שלא יכולים החיות להישאר שם, לעמוד הרבה יותר זמן. מיד, ושוב,
תביא להטעות. זה פירוש נפלא גם כן. בדרך כלל רצו ושוב, זה רצו, לוקחים ונותנים, לוקחים מכאן ונותנים כאן. פה לא, הם רוצים ללכת לגעת ולא יכולים, ואז חוזרים למקומם בלי לקחת כלום. בגלל שהחיבור חזק ואין סוף למלאכים, אלא בייחוד הזה. מה הרמח"ל רוצה להסביר לנו כאן? ודאי יש כאן סוד גדול מאוד בעניין של התיקון של אימא. אנחנו רק נתחיל. אנחנו יודעים שאימא פועלת בשעה שזר הוא לא יכול לעשות את העבודה, או בזמן שהוא אלוהים יושן בתרדמה למשל, בתקיעת שופע למשל, אז אימא צריכה לקחת את את התיקון. למדנו גם כן בטבע של נוח. כדי להציל, אז אימא צריכה להיכנס לעניין. שערי מצב נורמלי צריך שייחוד, קודש ברוך הוא שכינתה, ואז הכל מתקיים. אבל יש מצבים שאימא צריכה לקחת, וכאן אנחנו רואים שהמלאכים, הם בעצם בחלק הזה אלו מתפקדים. אבל וחיות רצו אשו בזמנת ישראל עבדין רצונו של מקום כדן רצו לנטלה בלילה בשוב לאתה לתתה, הם לוקחים כדי לחלק, ורז עדיין חום יחד לחי וקובע אדוני החליפו כוח, וזה המלאכים שהם קובע השם וקובע השם, והם מחליפים את הכוח ומורידים. מה זה החליפו כוח? אלא חילופין ודאי, בגין דייהבין לחבן זכבן דלהון דבהו נטלין חילה לסלק הלילה. בגלל ש... מה זה מחליפין? לוקחים את המצוות של עם ישראל, את, את הזכויות של עם ישראל, מעלין מכוח זה, יש להם כוח לטוס, לקחת ולהחזיר. בגין דייהבין להון חילה וברכה דנטלין מלעילה לאתה, ואחר כך הם, אחרי שלקחו, הם נותנים החיות עכשיו, נותנים את הכוח ואת הברכות שלקחו מלמעלה, ואז מחליפים כוח למטה. אבל מחליפים, המלאכים מחליפים. כאילו, אני לוקח מכאן ומתחלף, לוקח משהו אחר ומוריד. זה מחליפים. כלומר, מעלים העבודה ומחזירים את הברכות. אבל זה כישראל זכבן, כישראל הם ראויים. בינו יבן לאו אלה וגדן נתלים אלה עדת על איתה וחליפו כוח בעדת לפנים בישראל. עכשיו תשמעו. וזאת לפנים בישראל. על הגאולה, זה נרדי יומה, השבועות, כן? ועל התמורה. מה זה על הגאולה התמורה? לקיים כל דבר. גאולה למפרק לגרמה. ההימילה דזכיין להייתה לגרמה ברכן וחילה. מה זה גאולה? תשמעו טוב. זה לגאול את עצמם. בעניין שזוכים, כן, שמביאים, הכוונה לזכיין להייתה, שזוכים להביא, לעלות, אותו. ועל ידו אז ממשיכים את הברכות. למה אמרנו מחליפים? לוקחים מלמטה את העבודות, את הזכויות, ותנו עוז אלוקים, מעלים אותו למעלה, החיות, ואז מחליפים. לוקחים את הברכות ומורידים אותן. זה בזכויות, כשהם זוכים. זה הגאולה. אבל יש זמן שאין דבר כזה. אין להם מה לעלות, אין המן, אין הזכויות האלה. שגורמים שלהביא את הברכה, את השפע. אז מה יש? באותו מצב, יש התמורה על הגאולה ועל התמורה. לפני שמסביר את התמורה. דזכיין לא הייתה לגמרי בכאן וחילה.
ודמצווה דנחתת לאגרה לתתה. זה מצווה שעלתה והפכה להיות שכר למטה. כמו דת אומר, שכר מצווה מצווה, שהשכר שמצווה הוא השפע שיגרו את המצווה למעלה. זה הזריעה. המצווה היא רק זריעה, אתה זורע אותו למעלה ומוציא את הפירות, זה הברכות למטה. ועל התמורה, כאן זה הפירוש הראשון, ועל התמורה, דחילופה. מה זה תמורה? זה חליפין. על הגאולה זה עלייה מלמטה למעלה, על התמורה זה מה שמתחלף, העבודה לשכה, לברכה. אז התמורה היא יותר גדולה, כן? התמורה זה הברכה. ועל התמורה, זה לא כפשוטו, כן? דחילופה דתמר, זה החילופין שהתחלפה העבודה לברכה. זאת, מי זה זאת? זה הפסוק, וזאת לפנים, כתוב, וזאת לפנים. וזאת זה הזכה בנקבה, האמת. אבל זאת זה השכינה. זאת דה שכינתה, קיימת על כולו. אילין מילין להקרמלון. היא השכינה שעומדת עליהם, על כל הדברים בעולם הזה, להשגיח על כל דבר, לקיים כל דבר, היא ההשגחה. אז מה צריך לעלות עכשיו? זאת לפנים, צריך לעלות את הזאת לפנים, לפנים. ושכינתה את הבאה, את הכאוניות סוחר. והשכינה נאמרה עליה, מה זה את הכאוניות סוחר? זה הכתר. כאוניות, פעמים אני, בדיב המרום. אוניות זה אני ועוד אני. כלומר, היא הולכת ממקום אחד למקום הקצה השני. זה האונייה. הייתה השכינה כאוניות, כמו שתי אני. סוחר כמו הכתר, שהולך ממקום, סובב, סובב, במקום למקום. ומשם תביא לחמה. אז אם כן, עכשיו מי זה הגאולה? זה השכינה. היא האונייה שלוקחת מלמטה, ועולה עד למעלה, ומחזירה את זה למטה. זה כל זה בדיוק הוא מסביר בעומק את העניין הזה, אבל זה חליפין, הוא לוקח מקום אחד ויחליפנו. דאחינת לה זכוון, נסיים רבותיי, שכך היא נוטלת את העבודה, את הזכויות מלמטה, ואיתיית, אבל צריך לכוון בזה, לעלות את זה למעלה, ולא, אתה אל תכוון למה שאתה רוצה לקבל, לא. אלא היא יודעת יותר טוב ממך. אתה רק צריך, עיקר כוון הזה לרמח"ל, להיכלל בשכינה, לעלות לשכינה, להזמין אל השכינה. כל השאר זה שטויות. סליחה, זה פורע באוויר. ונטלת, ואחר כך היא הולכת למעלה, זה הרוח. זה הרוח, בהתחלה היה רוח, חיות ועכשיו שכינה. רוח, חיות, שכינה. ונטלת דירקה נהמה דמזונה ולוקחת מלמעלה את הלחם, את הברכה של הלחם, והייתת לטטה ומביאה, וזו וכוי השם יחליפו כוח, ולכן אלו שמקווים, אז יחליפו את הכוח. כמה מגיע להם עכשיו את החליפין, את החליפה, את היחליפו הזה. הם מחליפים את הכוח בגלל שהם לא נמצאים. אדם שנמצא רק למטה, בזמן מסוים הוא מתעייף, זהו, גמרנו, אין לו את האפשרות, עד כאן. אבל אדם שמקבל מלמעלה, זה בגלל קוראי השם שהוא מקווה ועוד מקווה, ואז הוא מחליף, מקבל עכשיו מים דוחרין. בהתחלה הוא עוסק מים נוגבין, אז עכשיו יש לו מים דוחרין. זה רוח הקודש. האמת שיש עוד כמה, חסדתי לסיים כאן, אבל יש עוד כמה שורות אחר כך. ויעלו עבר כנשאים, למען יעלו, לאן יעלו? אלא לאותן חיות המקווים, כן? נמנד אלי את זכותה בישראל, שאין זכות בישראל, התמהבהו בעומדם תרפנה, אמרנו שאין זכות, אז הם עומדים, לא זזים. אבל בזימנה דאית בהו זכותה. אחיות רצו,
ושוב. הם רצים, הם לא תרפנה. כדן יעלו עבר, ואז הם יעלו עבר. מן כנשרים. הכוונה כמו הנשרים, כמו המלאכים, אלא רזה די, אלא אשר יש שם רוח ללכת ילכו. מי זה נשרים? הנשרים זה הסוד של הרוח עצמה. בגין כך, כולו דלת חיוון, כל ארבע חיות של המרכבה, חיוון, כדת חיוון כנשרים סלקין, הם עולים כמו נשרים. למה? בגלל שהנשר מרחם, כן? תנישה ברחמה, כנשר יאיך כינו, על גוזליו, ירחם, ועשה אתכם על כנת הנשרים, ירוצו ולא יגעו. ואז, כלומר, הצדיקים בעולם הזה, הם בדיוק כמו החיות. מה החיות? הם מתפעלים מן הרוח. שהם רצו בשוב, שלוקחים, מחזירים. כך, הצדיקים, הכובע השם, הכוי השם, הם גם כן מחליפים כאן ושם. רצו ושוב, הכוונה ירוצו, ויש רצו ושוב. למה? התרפנה הוא לא טוב. הגאולה זה רצו ושוב. גם שתרפנה זה סוד העמידה, כן? כמו שאמרנו, בעומדם תרפנה, מה שהסביר לפני כן. אבל כן הוא מסביר הרמח"ל לזה בזמן שאין זכות. אז תרפנה, אין סקות בענן. אז אין כלום, אין ההלוך והשוב הזה. אין החיבור הזה של רצו ושוב בין התחתונים לעליונים. הגאולה היא חליפין. מה זה חליפין? תמורה. דיינו ממירים, כמו מחליפים כסף. אתה נותן זה, אתה מקבל שקל, אתה נותן דולר, זהו. אתה נותן את זה, ואתה מקבל את זה. לכן רבי שמעון אמר, מחז זה חקלא זה ירי נינון. אין הרבה שיודעים לקצור, אין הרבה שיודעים להוריד. אין הרבה שיודעים לקצור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.